מרבית האנשים יסבלו מכאב גב תחתון לפחות פעם אחת בחייהם. פריצת דיסק היא הסיבה המוכרת ביותר לכך. מה גורם למחלה? כיצד ניתן לטפל בה? כל התשובות בסרטון שלפניכם. לפני מיליון שנים בן אדם התחיל ללכת על שתי רגליו. אז הייתה נקודה חשובה מאוד באבולוציה. בן אדם קיבל שליטה טובה יותר על העולם, תצפית יותר טובה, אבל על כל זה הוא משלם על ידי כאבי גב. סיבות לכאבי גב יש שונות. זה יכול להיות טראומה, יכול להיות מחלה, שינויים ניוונים, מחלות למיניהם. אחת מהסיבות שכיחות ביותר זה מחלה של הדיסק. דיסק זה מבנה סחוסי שבנוי מעוטפת קשוחה שבנויה ממיליון סיבים סחוסיים, ותוכן הגרעין של הדיסק הוא יותר רך. המטרה של הדיסק לאפשר תנועה בין החוליות, לאפשר תנועה של בן אדם, לייצב עמוד השדרה, והגרעין הוא עובד כבולם זעזועים. במקרה של מחלה של הדיסק, העוטפת נקראת, וחלק גדול או רוב התוכן יוצא ויכול ללחוץ על מערכת עצבים. במקרים האלה בן אדם סובל מכאבי גב, כאבים יכולים להקרין לרגל או רגליים, יכולים לגרום להפרעה בתחושה, חוסר תחושה או נימול ברגל. במקרים קשים יותר, חולשה בשרירים, במקרים קיצוניים, חוסר שליטה על סוגרים, עד שיתוק מלא בגפיים. רוב האוכלוסייה, מעל 50%, מתרפאים ממחלה הזאת תוך כדי שבוע-שבועיים עם טיפול מינורי של מנוחה, תרופות נגד כאבים. עוד 30% מהאנשים יסבלו מעל 3-4 חודשים ויצטרכו טיפול יותר מסיבי, עזרה של פיזיותרפיסטים, רפלקסולוגים ותרופות יותר קשות, ועוד 20-30% מהאנשים ימשיכו לסבול מבעיה הזאת למשך שנים. אנחנו רואים היום טיפול וניתוחים בעמוד השדרה לא רק כהצלת חיים או הצלת בן אדם, כמו שאפשרות לשפר איכות החיים. סוגים שונים של ניתוחים, יש ניתוחים שנקראים מינימל אינבייזיב, זה ניתוח זעיר, אנחנו מבצעים אותו בלי חתך. בכלל אנחנו מחדירים אלקטרודה או מחט דקה לתוך הדיסק תחת בקרה של הרנטגן, של השיקוף, עושים פעולה בתוך הדיסק שגורמת לדיסק להתכווץ וחלק מהתוכן להיכנס בפנים ולשחרר מערכת עצבים. ניתוחים אנדוסקופיים שאנחנו בעזרת חתך קטן מכניסים אנדוסקופ, רואים בדיוק מה קרה ואיפה בעיה ויכולים להוציא חלק מהדיסק שפרץ ולשחרר את העצבים. ניתוחים יותר גדולים, יותר מסיביים, שמשולבים גם מאפשרות לשחרר את המערכת העצבים ולייצב את עמוד השדרה בעזרת מתכות, ובדרך כלל רוב האנשים מתחילים ללכת ומרגישים הקלה תוך כדי שבועות. אני ממליץ מאוד לא לסבול ולא לשבת בבית עם חוסר אונים, לגשת לאנשים במקצוע ולבדוק מה קורה ולקבל טיפול ולחזור לחיים שאתם אוהבים אותם.